Nikki, why you look in shock? ניקי, מה ניקי, את מתארגנת ליום הולדת? היום יום הולדת, היום ניקי בת שנה, נכון? נכון, היום נחגוג לך גם יום הולדת עם עוגה וקיטיר. ניקי, הופה. די, עזוב אותה. סליחה, אמא. ניקי. ניקי, הרבה זמן עשינו את זה. ניקי, שתדעי שמה שאמרת זה ממש נגע בליבי. ממש נגע בליבי. יואי, חברת אותי, הפסיכופתית. מה אתם עושים? סליחה, אני לא אפריע לכם. מה זה, ניקי? את פיראט, ניקי?